ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה שלומכם, מה נשמע, כמה זמן לא התראינו, כל החג, איך שרדתם, יומיים, כן, בסדר, טוב, לא נתלונן, הכל בסדר, ברוך השם, התחלנו שנה חדשה, גם כאן בפטריוטים, תראו מי, אמרתי שזה לא מובן מאליו שבאתם? אם לא אמרתי, אז אני אומר את זה עכשיו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם! לא להעביר לי שיחות, לא להעביר לי שיחות. כמה ביקשתי מהקונטרול? כמה ביקשתי? אודי טנא! מה קורה, אודי? מצוין, מה העניינים? זה לא אני צלצלתי אליך, מבטיח. אז אתה התקשרת? לא, הפעם לא אנחנו. מה נשמע? בסדר גמור, מה העניינים? בסדר גמור. רגוע? כן. מה... ברוך השם. כן, יפה. ללי דרעי! מה קורה? מה קורה באלי? קורה בסדר גמור. כן, מישהו רוצה להרוס לנו את התוכנית, כאילו. יש מצב שאתה עושה פחות שכונה ממה שהצלחת עכשיו? תגיד לי, אתה עוד עם המסכה ואתה לא מתבייש. אתה עוד עם הג'קט הזה, אתה עוד מדבר על שכונה? כן, נגיד, תכף נגיע אליך, אל תגנוב פה. אל תגנוב מאור הזרקורי, בבקשה. כן, ללי, מה קורה? היה בסדר, היו תפילות, התפללתי שזה כבר רף שלא חשבתי שאני אגיע אליו, אז הכל בסדר. כן? מה עם הבר בשבת? נפתח או לא? אני לא אדבר על זה, למה חטפתי על הראש שיימינג מאוד מאוד חמור על מה שאמרתי פה, אז אני שותקת כרגע. רק שיימינג, הכל רק שיימינג, מה שקורה פה ברשתות זה נורא. שלזינגר יהודה, ישראל היום. שלום. התלבטות קשה עם הסיפור של המסכה, כי כאילו... למה? מצד אחד כתום, מצד אחד כתום. לא, מצד אחד אתה... יהודה נאמן למקום. טלוויזיה, זה לא עובר והכל. כן. מצד שני, אתה צריך לתת דוגמה אישית. אתה רוצה להיות עם מסכה? תהיה עם מסכה, שומעים אותך, מבינים אותו. מבינים אותך, כן, תהיה עם מסכה, מה אכפת לנו? ואיך אני נותן לשבוק בקפה? אנחנו זורמים, אנחנו ימנים, אנחנו לא כמו השמאל כל הזמן, אתה יודע, ביקורת, ביקורת, זה לא בונה. אתה מבין? עד שזה יציג לי. זה מה שאתה רוצה, שלזינגר, תרגיש בבית. בסדר גמור, תודה, אני מודה לך על זה. בבקשה, בבקשה, אהבה בפינת השמאל, אני עמוקה ועמוקה. חתיך השמאל, זקי אורי, המכונה אורי, מה נשמע? ברוך השם, בסדר גמור. דפקת אפור היום, הנה, גם לי יש חליפה מתאימה. אתה גם רוצה להיות עם מסכה? מסכה מתאימה. אבל הוא סמל... אבל אתה, לא, לשמאלנים אנחנו לא... זה חזק מהנאור, אתה לא יכול... כמה קלאסה. יש לי בכל זאת את המודדים לשמר. מה קורה בבית? מה שלום רחל? רחל מצוין, הכל בסדר. אתה יודע, סגר. גדלה, אבל כמה היא כבר? 5 חודשים? 7 חודשים. 7? כן. שהזמן טס. בסדר. כן, כן, הכל בסדר. עוד מעט היא כבר פותחת עיניים כזה בעניין וכאלה. היא זוחלת כמו שאתה לא מבין בכלל. באמת? כן, היא דופקת ספרינטים. היא זוחלת כבר מגיל 5 חודשים, משהו, כאילו, באמת. מעולה. יושבת. יפה, בסדר. מה נראה לך, היא תגדל להיות שמאלנית או שהיא תמרוד בהורים שלה? תראה, אני נולדתי... פלורליסטים אתם. אני הייתי ימני, לא יודע מה הגן הדומיננטי. הבנתי. טוב, מעניין. העיקר שתהיה מנש. תעדכן, תעדכן אותנו בהמשך, בסדר? טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, ובסדר מבחינתכם, שמו לי פה את הפטיש, הכל טוב, אז בואו נתחיל. לא ממש סגר. הממשלה החליטה, פורסמו הנחיות, הציבור נקרא להקפיד עליהן, המשטרה ניסתה לאכוף, אבל בפועל אין סגר. בתי עסק פתוחים, אזרחים יוצאים חופשי מהבית ומתחום הקילומטר שמותר להם, וההפגנות ההמוניות אינן פוסקות. נגיף הקורונה מכה בישראל קשות, בתי החולים על סף קריסה, צה"ל נערך לפתוח בתי חולים שדה והכלכלה קורסת. ישראל לא מצליחה להתמודד עם הגל השני, מציאות דומה גם במדינות נוספות באירופה. הקורונה נותרה בלי חיסון בינתיים והיא בהחלט מנצחת. טוב, רבותיי, סגר עליכם ישראל, החג התחיל בסגר, כולם פה נראה לי טיפה מבולבלים, מה מותר, מה אסור, יש מחסומים, אין מחסומים, 1,000 מטר, 500 מטר, ספורט, זה, איך אתם בקורונה, ללי, תתחילי. אני אתחיל בזה שאתמול עד 1:00 לפנות בוקר היה מחסום ביציאה מהיישוב, איך אני יודעת את זה? כי הבן שלי, החייל, תגבר את המשטרה שמה. ואני הבאתי לו המון המון ממתקים, אז כן היה סגר עד 1:00 לפנות בוקר, היה אסור לצאת מהיישוב. אממה, הבוקר אני יצאתי לתל אביב לעבודה, היו רק מחסומי דמה. מה זה מחסומי דמה? שהמשטרה מחליטה לחסום 2 נתיבים של הכביש, ואז יש פקק אדיר, אבל היא לא בודקת אף אחד. זה סתם כדי... סתם להקשות. כן, למרר לנו את החיים. לא הבנתי מה הקטע של המחסומים האלה. ואני הסתובבתי בתל אביב, אז נכון, אנשים כן עם מסכות, אבל חופשי, כולם עובדים, היו פקקים, היה את כל מה שצריך. אני לא הבנתי מה קורה פה, ואני לא חושבת שאנחנו... מישהו אחד הבין מה אנחנו עושים פה. ממש. פשוט בלגן שלם. כן, בבקשה. בבקשה, ברזקי. אני חושב שהסגר הזה, אני אמרתי זה גם פה לפני שהוא פרץ לחיינו, הוא סגר מוטעה. אני חושב שהיום אנחנו כבר בספטמבר. במרץ המגפה הייתה דבר לא מוכר, לא ידוע, לא ידעו איך
עוברת הדבקה. היום יודעים איפה יש הדבקה ואיפה אין הדבקה. צריך לעשות מגבלות מאוד חמורות. אקורדיון זה מאוד בעייתי למשק, זה מאוד בעייתי לכלכלה, לחברה הישראלית. לכן האקורדיון הזה שפותחים וסוגרים כל הזמן, כל פעם יהיו עוד ועוד קורבנות. צריך לעשות כלל קטגורי שאומר, לא התכנסות במקום סגור, בחלל סגור, לאסור אותה כמעט כליל, אולי לאפשר עד 6-10 אנשים גג, בכל חלל סגור נקודה. זה הרבה יותר יעיל למאבק בקורונה בסגר, מאשר סגר ש... יש המון מקומות אבל שאנשים בחלל סגור, אתה יודע, טלמרקטינג וכאלה, יושבים עשרות אנשים בחלל סגור. צריך למנוע את זה, צריך למנוע את זה. אני, שוב, אני צריך לדוגמה, בוא נחשוב רגע מה אפשר לאפשר, כי כל הזמן אומרים, רק הפגנות בחוץ וכל זה. תפילות בכותל, באופן אמיתי, אם אתה שומר על מרחק זה, אין שום סיבה למנוע את זה. תפילות ענקיות בחסידויות, בחוץ אבל, בפנים, סכנת נפשות. אני רוצה להגיד לכם דבר כזה. אני מאוד מאוד מבואס, גם על הציבור הישראלי, ובעיקר גם על התקשורת הישראלית. אנחנו כאילו כל הזמן עסוקים באיך אנחנו מתחמנים את המערכת, ואוי ואבוי כמה לא נתנו לנו הנחיות לא טובות. ההנחיות, חברים, מאוד מאוד ברורות. צריך לשמור על ריחוק חברתי, צריך לשים מסכות, וצריך לשמור על היגיינה אישית. מעכשיו והלאה, כל מי שרוצה בטוויטר להתחיל, חוף הים כן, זה זה, זה הפגנות לא... נודניקים, הרמות של נודניקים. תפסיקו, נודניקים, תפסיקו. יש פה מצב חירום, אנחנו במלחמה, נגיף תוקף אותנו, בשלב הזה... 9 מיליון ראשי ממשלה יש פה. כן, בשלב הזה, זה השלב שבו צריך להגיד, כולם, hold it, מספיק. עכשיו, כל מה שעושים, זה מתגייסים. יש היגיון בריא. אין היגיון. לכל אחד. אין היגיון. לך, אורי זקי, יש היגיון בריא. לאודי טנל, לרבנית החשובה. יקירי, אבל הרופאים. לכולנו יש היגיון בריא. תקשיב לחגי לוין לדוגמה. רגע, מה צריך לעשות כדי למנוע את הדבר הזה? עכשיו, כל הוויכוחים הקטנים האלה של הרגע, אז הם אמרו, להיכנס לים, לא להיכנס לים, אז לגלוש, זה, די, אני מקפיק קלה כחמורה, אבל אין בזה היגיון, זה סתם חונק את המשק, זה טעות. אודי, בבקשה. בפועל, כמו שכולכם אמרתם, אין באמת סגר, ואני חושב שהבן אדם הפשוט שרואה את מה שהחברים של אורי עושים בכיכר פריז מול בית ראש הממשלה, מבין? אני יכול, אני כאדם פשוט יכול לבוא ולנסוע לאיפה שאני רוצה. הגעתי לכאן, שום משטרה לא עצרה אותי, אתמול רצתי בפארק, אף אחד לא בא אליי. כי מותר לך לראות בפארק, ואתם לא חיות. שנייה, ושרואים את החברים האנרכיסטים שלך מפגינים בלי מסכות. אני לא אגרר גם כן. ומדביקים, לא, תגרר. אין לך, כן. אגב, זה חברים שלי, אני גאה בהם. מי שאני מכיר אותך. למה אנחנו צריכים, אצלנו בבית כנסת בבני מקה, אנחנו צריכים להיות בקפסולות אישיות. אני מבני ברק, כן, עוד שנה נגיע לזה. אנחנו בחלל סגור. שהם אשמים בהכל? אני לא אמרתי שהם אשמים בהכל, הם אשמים בהרוג. נורדלין, רק השמאלנים אשמים. אבל עוד פעם, קודם כל הם כן. בואו לעבור, בבקשה. בואו לעבור. אנחנו הולכים להתגייס ולהכין פה פשוט פעולה חוקית של מרי אזרחי. כי רק ככה יהיה פה משהו מטלטל את כל הממסד הזה. כן, ינון, תתחיל להפנים, אנחנו בסכנה ממשית. אבל אתם לא סוחפים, על זה מה שבן מנסה להסביר לך. נשיא המדינה שותק, מבקר המדינה שותק. אורי, אפשר להשחיל שאלה? אפשר להשחיל, אורי, ברשותך. לא, חברים, אתם כל הזמן מדברים על קורונה, אבל המדינה נגמרת לנגד עינינו, וכל מה הוויכוחים בינינו, בין ימין ושמאל, ואתם לא רואים, אין לנו צביון למדינה. אבל אורי, מרי אזרחי, קח אותך לגיהנום, לא לשום שינוי, תאבדי גם את המעט שיש. שיקח אותי לגיהנום, שיקח אותי לאן שיקח אותי, אבל לפחות אני יודעת. אבל העיקר שביבי ילך. פשוט, כל התורה על רגל אחת, נלך לגיהנום, אבל שביבי ילך. פשוט. רק לא ביבי, שיהיה קורונה, צונאמי, מה שאתם רוצים, פיגועים, אסונות, הרוגים, פיצוצים. אבל שביבי ילך, כן, בבקשה, אדוני. תראה איך אני קרוע. אני אגיד לך, אני קרוע, כי העמדה שלי האינטואיטיבית היא דומה לזאת של בן כספית. נגיד, בן כספית אומר, בואו תעשו השעיה של 3 שבועות, לא יקרה כלום אני גם חושב ככה. אבל אז אני רואה כמה אתם אובססיביים לגבי ההפגנות האלה. כמה אתם כל כך רוצים למנוע אותן, וזה לא בגלל קורונה. ברור שזה בגלל קורונה. ברגע שהם פרצו את השכל, אחריהם, כולם יפרצו את השכל. זה לא קשור לקורונה. הם היו הראשונים. זה קשור אורי שיטון נתניהו. הם היו הראשונים. רגע, אודי. הם היו הראשונים. הם הולכים לפי מה שהם מותר. שפרצו את השכל. יש דבר כזה שמצא... איזה פרצו את השכל? כשכולם שומרים על ההנחיות, הם באים ב-15... סליחה, אדוני, יש בהנחיות, כאילו אין מי שמתחפש כמובן. נכון, הוא שמאלני, נכון, זה לא פשוט, אבל הוא יסיים את המשפט. אני יצאתי, אני גאה מאוד, בהיותי איש שמאל.
אני תקפתי אבי בנימין, אחד מראשי המחאה, כתב, אני מתחבק, אני זה, בחוץ אין הדבקה, אמרתי, קירי, אני לא רוצה להגיד, אני מעריך אותך מאוד, כי זה לא טיפשות, זה פשוט, זה חוסר אחריות. זה חוסר אחריות, וזה להחתית הרבים, וזה דבר מאוד מסוכן ביהדות. אני רוצה להראות לך מה דוקטור אלרועי אמרה, אתה ראית את מה שהיא אמרה? אני, שנייה, בבקשה, אתם יכולים להראות לי בבקשה את דוקטור אלרועי? אתה נמצא בהפגנות, כמו שאנחנו רואים פה, עם הרבה מאוד אנשים שאתה לא מכיר. אתה לעולם לא תוכל לעשות את החיבור עם מישהו שעמד במרחק 4 מטר ממך, והיה חיובי, או מישהו שעמד במרחק קרוב אליך והיה חיובי, ואתה לא מכיר אותו, ואולי גם משתעל. אין דרך לדעת את הנתון הזה. טוב, היא החליפה את סדצקי בתור אחראית על בריאות הציבור, והיא אומרת, היא אמרה בין היתר גם בתור ציונית, אני מרגישה בושה או לא נוח, כי האנשים האלה פוגעים בעם ישראל. בבקשה, גברת דרי. תראי, היא אמרה שזה לא נוח לה לראות דגלי ישראל, כביכול פטריוטיות, אפרופו... שפוגעים בעם ישראל. שפוגעים בעם ישראל, ואני באמת לא מצליחה להבין את כל ה... את כל ההתנהלות פה. אני באמת חושבת, כמו שאורי אמר, ואני ממש שמחה שאתה אומר את זה, שזה לא הזמן, זה פשוט לא הזמן. לא אמרתי שזה לא הזמן, אבל זה אינטואיציה שלי, אני מתחיל לחשוב שזה כן הזמן. ואתה צודק, ואתה צודק. אם היו מפנים היום את אלי, רגע, שנייה, רק שאלה, שאלה. אם היו מפנים את אלי... אם הייתה סכנה, רגע, שנייה, הייתה סכנה לפינוי אלי, אוקיי? הייתה סכנה פינוי אלי, והיה במקביל קורונה. אתה מקביל את זה למה? למה? שיש, מה הסכנה עבורך? מה הסכנה? להמשך שלטון נתניהו, למרות שהפסיד בבחירות. הבנתי, זאת אומרת, פינוי יישוב מול זה שהוא נבחר. כן, כן, אנשים האלה. מה, אתה שופט? זה כן, זה בדמה. מה שהיא אמרה לך זה בדמה. לא, אבל מה הסכנה? האם לא הסכנה? הוא ראש ממשלה. הוא נבחר בבחירות. אתה רואה, זה אידיאולוגי. כלומר, אתה בוחר במה מותר ומה אסור. אם היית אומר לי על פינוי אלי, אבל אין פה איזה דגלי. זה בדיוק. זה מראה את הצביעות שלכם, ואת הפחד שלכם מההפגנות. אז בוא נדבר על הצביעות שלך, כי אני הייתי בכל ההפגנות מול הבית של אסתר חיות, אוקיי? שם הקפידו על הנחיות של 2 מטר, כולם היו עם מסכות, ולא כמוכם, באים, קופצים על השוטרים. אנחנו, תקשיב, אנחנו אוהבים את השוטרים. אנחנו לא תוקפים אותם. כן, ממש. ואחר כך אתה אומר, למה אין לגיטימציה? בוא, בתוכנית הזאת, הפרובוקציות הזולות, חברים שלך וזה, אני רוצה להגיד משהו על יום, עשו חגיגה, חגיגים לבלפור. יש בעיה מאוד מאוד אמיתית פה. יש, המשטרה ביקשה לעשות קפסולות, גם בהפגנות. אממה, בגלל שאין תקנות, כי היועץ המשפטי לממשלה לא אפשר לתקן תקנות על הנושא הזה, אז המשטרה הגיעה עם תוכנית פעולה, אבל היא לא יכולה להסם אותה. יש פה בעיה אמיתית. והם לא שמים הדבר על המשטרה. לא, כי מנדלבליט החליט שההפגנות האלה הם הדבר הכי חשוב כרגע. אני קורא מפה ליישם חד צדדית את המתווה, את הקפסולות. יפה, יפה. אבל הנה, בבקשה, אני אומר לך, לא שלא יפגינו, שיפגינו בקפסולות כמו שאמרו. אבל המשטרה יכולה אני חושב, okay. אני חושב שההגבלה האמיתית, ההגבלה האמיתית שצריך לעשות היא לשעת מלחמה, נפילת טילים, והאם גם אז החבר'ה היו הולכים וכשיש צבע אדום במקום לתפוס מיגוניות היו יוצאים החוצה. זאת הגבלה אמיתית. וכרגע אנחנו רואים חבורה של מטורללים, חסרי אחריות, מפיצי מחלות. למה? אתה רואה, התחלת משהו ממלכתי ואתה הולך למטורללים, חסרי אחריות. כי מי שמבין לך, סליחה, אתה צודק, לא מטורללים. אני אלך רק שנייה, אודי. אתה צודק, לא מטורללים. בוא נדבר עובדות. מפיצי מחלות, עבריינים. זה שקר וכזב. לא יודע, בן אדם שמתחבק אחד עם השני. בחלל פתוח. יש פי 17 פחות הדבקה. רגע, אבל באותו מחקרים מראים שיש הדבקה טיפתית. כלומר, אם הם מתחבקים אחד עם השני, יש שם הדבקה. בסדר, כשהם נוסעים באוטובוס, היום, אורי, היום היה תמונות שלהם, נוסעים באוטובוס, כולם ביחד, אף אחד בלי מסכות, מקום סגור. יש פעם את הגדר לחרדים. כי שם באמת הולכת לראות. אני אומר את זה כבר שבועיים, אבל רגע, אני לא מכנה אותם בשמות, מכנים רק בעובדות. מדובר בעבריינים, כן, אתה מסכים איתי? יש סגר, הם עושים את הסגר. אני רוצה להראות לך משהו. רגע, רגע, לא, לא, לא. כן, מדובר מפצי מחלות, מה פשוט? תסתכל איך מפזרים מפגינים בבני ברק עם רימוני הלם, כן? להבדיל. זה שהמשטרה יש לה מדרג של טיפול, זה חמור מאוד. ואם זה ערבי, גם יורים בהם. לא, לא ירו כל כך מהר בערבים, בוא. לא ראיתי שירו כל כך מהר בערבים. ואיזה ערבים היו גם יורים בהם. אגב, בינתיים התפתח קרב מעניין בליכוד, שמיקי זוהר צייץ היום, מזה זמן רב יפעת שאשא ביטון אינה מתנהלת כחלק מסיעת הליכוד ואינה משרתת את מטרותיה. היא בוחרת לתקוף אותנו ואת ראש הממשלה באופן אישי, כאילו בחירתה לכנסת הייתה מתרחשת ללא ההישג המדהים שלנו בבחירות האחרונות. כפיות טובה אינה מקובלת במחוזותינו, לכן אני סבור שיש לשקול את המשך דרכה בסיעת הליכוד. בסדר, שאשא ביטון
ביטון מכינה את עצמה להיכנס לכחול לבן, או משהו כזה. לא לכחול לבן, לבנט. או לבנט. את הולכת להצביע לה אולי. לא, אני לא מצביע בנט, די, חלאס, בגלל שיש לי את המטפחת הזאת, די, די. אז רק יונה, הירי הוא דו-כיווני, יונה פה כל פעולותה היו שקופות, ולאחר היוועצות לא קראתי לציבור לכו לשתות בירה, לא השתתפתי באירועים המוניים ללא מסכה, לא הזמנתי להתארח בביתי בניגוד להנחיות, ועובדי לשתי, לא הפרו בידוד, סיסו וסימכו. קודם כל היא באמת מכולנו, דבר שני, קודם כל היא אחת החקיות הרציניות, מי שעקב אחרי הוועדות שלה, היא שומעת את כולה המקשיבה, אבל מותר להגיד שהיא טעתה, והיא טעתה ביג טיים, אז אני אגיד לך, יש קטע מלפני שבועיים שהיא יושבת מול פרופסור גבי ברבש, ופרופסור ברבש אומר לה, תשמעי, אם לא יהיה כך וכך, בסוף שבוע הבא אנחנו נגיע ל-600. והיא אומרת לו, על סמך מה, על סמך מה, על סמך מה, עבר שבוע, בום, מה שברבש אמר, והיא טעתה. זה לא סוד, גם היא יכולה להגיד את זה לפעמים, אנחנו במחלה, אנחנו בנגיף, לא יודעים בדיוק איך זה קורה, אבל טעיתי. ולפעמים, מה לעשות, אני לא חושב את זה עליה, אבל לפעמים יש ורטיגו. סליחה שאני קוטע אותך, כן, בכל זאת, אתה יודע, אני מגיש פה, מותר לי, אבל היא טעתה לאורך כל הדרך. כי ברבש בזמנו, לפני שלושה חודשים, המגיש פה מדבר ולא נותנים כבוד, זה פשוט לא יאמן מה שקורה פה במדינה הזאת. לאן הגענו? ברבש אמר, תקחו סגר עכשיו, תעשו סגר עכשיו, בזמנו הוא אמר, והיא פתחה את מכוני הכושר ואת בריכות השחייה, וזאת הייתה קו פרשת המים שבה התחלנו להידרדר. סליחה שאני אומר את זה, יפעת שאשא ביטון, אני אוהב אותה, אבל היא טעתה, ושם התחיל המדרון החלקלק. אני לא מסכימה איתך, מי שהתחיל את הגל השני הזה שאנחנו חיים אותו כיום, זה פתיחת שנת הלימודים בראשון לספטמבר, ורוני גמזו לא התנגד לפתיחת שנת הלימודים, חייבים להגיד את זה. גמזו גם פישל. בסדר, גם פישל. היחיד שאמר שצריך לסגור. רק ברבש. הוא לא ראש המערך? ביבי גם פישל. ברבש הוא היחיד שאמר... הנה דבר שאנשי שמאל לא היית שומע מאנשי תקשורת בשמאל. שמעת? שמה? מה שאינון אמר עכשיו? שביבי גם פישל. נכון. יש לו אחריות. זה דבר מדהים. יש לו אחריות. קלמן כותב, עמית כותב, זה כותב, כולם זה. אבל אנשי השמאל, הלהקת רק לא ביבי הזאת. גם על זה נדבר. טוב, בואו נמשיך בבקשה, בואו נמשיך. אומן ראש השנה, אומן ראש השנה, אומן ראש השנה. אומן ראש, טוב חבר'ה, הבנו שמחה, ססון, אבל זה לא רציני. צר לי להגיד את הדבר הזה, אבל גם, יש לנו את התמונות איך הם השאירו את הגבול עם בלרוס? שלחתי לכם את זה היום. בושה. בושה וחרפה, בושה וחרפה. זה בושה, צר לי להגיד את זה, זה לא יפה, לא מתנהגים ככה. היו שם איזה שבועיים על הגבול עם בלרוס, השאירו שם תינופת, גועל נפש, זה מכתים את היהדות וזה מכתים את ברסלב, ולא מתנהגים ככה. שלזינגר. כבר כשגמזו אסר עליהם, או שלח את המכתב וכולם כעסו עליו, היה את הדיון הזה סביב באומן, ואני הייתי שם באומן, תשמעו, לא היה שום צ'אנס בעולם שישמרו שם על ההנחיות. קודם כל, האוכלוסייה הזאת לא בנויה לכללים. בואו, אנחנו מכירים אותם, לא בנויה לכללים, בטח לא להרחקות. דבר שני, הדינמיקה, הבילוי, הקלויז, הקבר, הציון הזה, אי אפשר היה לשמור שם על ההנחיות, חבל שנתנו את זה, ואם נתנו את זה עכשיו יש הזדמנות, לא לתת להם עם כל הצער שבדבר ועם כל ה-SMS'ים שאני אקבל מיד. הנה, זה ככה... עזוב את זה, לא, תראה איזה גועל נפש. עכשיו, אינון, אחרי שהם היו שם ואחרי מסיבת ההדבקה הזאת, ודרך אגב, גם הם מפיצי מחלות, כמו החברים השמאלנים. והם מטורללים. לא, אבל עליהם מותר להגיד, על הפריבילגיה אסור. אסור להם להיכנס עכשיו. כי הוא איש של אמת. לא צריך להגיד, זו האמת. למה? למה? זו האמת. אני לא חושב שהם מטורללים. אני חושב שהם אני חושב שהם מאמינים מאוד בדבר הזה ומתעלמים מהקורונה. זה לא משנה, הם מאמינים בזה שביבי הוא אסון והם מאמינים ברבי נחמן. שניהם מפיצי מחלות ולשניהם אסור לתת להיכנס לארץ. אם היו עושים את הכל רק בחלל פתוח הייתה הרבה פחות בעיה, אבל זה לא העניין עכשיו. ואני רק רוצה להזכיר שהרבה מהכביכול עכשיו הצידוק
של ליצמן ואחרים לא לשבור את כל הסחרים כמו שאמרת, זה בגלל אומן. כלומר, הם ידעו את הדבר הזה. הם ראו את זה אחרי ההפגנות. נכון. אחרי שהחבר'ה מאומן... סליחה, האומן הלכו להפגין את האורי, אתה פשוט משקר. ראו שלא עשו שום דבר. החבר'ה מאומן הלכו להפגין עם החבר'ה מבלפור, מה קורה לכם? אורי, כולם, אתה לא שומע. רגע, ללי דרעי, בבקשה. תודה, סליחה, בבקשה. אנחנו שומרים פה על קודים של נימוס. נכון, מזל שינון פה לתת מקום למין הנשי. אני אומרת שהדיבור בכל הרשתות החברתיות, הדיבור ברחובות, זה המפגינים השמאלנים עושים מה בא להם, אז גם אנחנו נעשים מה בא לנו, זה לא נכון, זה לא מצליח, ללי, לא מפגיני מבדק, אומן הצטרפו נכון, להפגנת בלפור, אתם לא מבחינים את זה, זה נורא ש... פשוט. עזוב את ליצמן, לברסלבים לא אכפת מליצמן, ולא אכפת מאף אחד חוץ מרבי נחמן, בסדר? זה לא מעניין אותם. בוא נמשיך, יאללה. מצייץ. או, מצייץ, חתיכת ציוץ, קלמן ליבסקינד, אינו יכול עוד, דווקא נוכח הישגיו המדיניים, בולט כישלונו של נתניהו בזירה הפנימית, נתניהו לא יכול עוד לאחד את העם סביב כלום, גם לא סביב המאבק בקורונה, נוכח הפצע המדמם, החותך בבשרנו, עסקה שתעצור את ההליך המשפטי, במקביל לסיום כהונתו, תוכל להתחיל את הריפוי. טוב, אז הציוץ של קלמן, עד כמה שאני זוכר... זה טור שלו במעריך, הוא אמור. כן, בזמנו, אם אני לא טועה, אז הוא דיבר על זה שהוא כן מצביע על הבית היהודי, אז אפשר להבין... לא, אני חושב שהוא הצביע ליכוד, לא? הצביע ליכוד, לא יודע, אני לא קריטי, אבל כנראה שעוד פעם, בטח זק יראה את זה עכשיו, הוא כולו מתנפח בגאווה. הדבר הזה שכל מיני נביאים איתם, גם שזה קלמן, שזה עיתונאי, מאוד מוערך ומאוד רציני, בא וקובע, כן נכשל, לא נכשל, כמו שאמרת עינון בצורה נכונה קודם, במדינה הזאת יש 9 מיליון אנשים, ועוד 9 מיליון ראשי ממשלה, והעיתונאים, שנגיד הם כמה אלפים, אז הם כנראה יודעים קצת, סליחה, שלזנגר, יודעים כנראה קצת יותר טוב מכולנו. זה שביבי, זקי ואני היינו פה בדיוק באולפן ביום של ההודעה להסכם על האמירויות, הביא הישגים עצומים בתחום המדיני, את זה כמובן אי אפשר לקחת את זה ממנו. וכן, נכון, אין מה להגיד, יש המון המון דברים שנתניהו צריך לבוא ולשפר אותם, כמו למשל כל הנושא פנים, כולל ריבונות שהתמסמסה, וכמובן גם הדבר הזה. תראו, יש, קודם כל אני מעריץ את קלמן, אני הייתי שמח מאוד שכל מי שנותן לו עכשיו את הקרדיט מהצד של השמאל, יילחם על זה שהוא כבר יקבל את פרס סוקולוב שמגיע לו. בואו חכמים גדולים, תמחאו לו כפיים על זה, ותמחאו לו כפיים גם על פרס סוקולוב. קלמן הוא מוכיח את זה שעיתונאי הימין הם פי ארבע יותר מגוונים, אובייקטיביים, בלתי תלויים וישרים, מהרבה מאוד להקת רק לא ביבי שאנחנו מכירים מהצד השמאלי. לגבי התוכן, מותר לקלמן להיכנע. מותר לו גם לחשוב ולהגיד בצורה מסוימת, אני לא חושב שזה אסון גדול, מותר לו גם לחוות את דעתו בצורה הזאת. אני... מותר לו לחוות, אני חושב שזו טעות אסטרטגית נוראה, ואני מעריצה את קלמן. רגע, שנייה. הוא לא מגויס, הוא עיתונאי מצוין. זה לא קשור למגויס, אני חושבת שבמהות זה לא נכון. במהות להבקש עכשיו מבנימין נתניהו להתפטר עכשיו, לוותר עכשיו, זה אסון לימין. עזוב נתניהו, לא מדברת על נתניהו, אני מדברת על הימין. אם כרגע נתניהו יוותר מול מה שקורה כרגע מולו, מול כל הכוחות של מערכת המשפט ומערכת הפיכת החוק, אם הוא יוותר, זה הסוף של הימין, זה הסוף של הימין. אתה רוצה להתערב בריב פה בתוך הנגמש? בוודאי, כי אני אגיד לך את האמת, אני אמרתי, ישבתי פה שבוע שעבר, אמרתי בדיוק, לא ידעתי שקלמן הולך להגיד את זה, אמרתי לך בדיוק את אותו דבר, לא קשור אפילו, אפילו הייתה כדבריכם קנוניה שלמה. אנחנו היום במשבר החמור ביותר אולי מאז מלחמת יום כיפור, באמת, משבר לאומי עצום. נתניהו בונה, בגלל המשבר האישי שלו, המשפטי שלו, מוצדק, לא מוצדק, בואי רגע נטרל את זה, בונה את המערכת שלו עכשיו על הפרדה. אני ראש ממשלה של המחנה שלי ולא של כל עם ישראל. אין כלפיו אמון בסיסי, ואתה חייב מנהיג בעת הזאת. למה? אני דווקא מאמין לו. מתקשה. אתה חלק מאותם 40% שמאמינים לו. לא, אבל הוא... אבל אני אומר... יש 40%. סליחה, אתה יודע, אתה מכיר את הדבר הקטן הזה בדמוקרטיה שעושים בחירות? אבל יקיר... הוא ניצח בבחירות. ינון, אתה לא קראת את מה שקלמן אמר. קראתי את מה שקלמן אמר. אני מלא אחראי. ואני חושב שהוא טועה. ואני חושב שיש מצב, כמו שריקלין אומר, וכנרת בראשי אומרת, שיש מצב שמנדלבליט עושה תדרוכים לעיתונאים, ואחרי תדרוכים שהמערכת... סליחה, סליחה, סליחה. אותו קלוניסט שאתה ציטטת פה על כל הפרשיות, וזה שיקוי באמת. שנייה, שנייה. יש מצב שהמערכת לא רוצה משפט.
כי היא לא רוצה שהאמת תצא לאור. אז קלמן, הוא הפך להיות המכשיר של מנדלבליט בדבר הזה. לא, יכול להיות שכנע אותו, אני בטוח שלמנדלבליט יש דיונים שהם מתיישבים על הספר. קלמן יאמר לזכותו, דיבר על זה שראש ממשלה עם כתב אישום, זה מאוד בעייתי, כבר הרבה חודשים אחורה. רגע, לפני שמנדלבליט אמר את זה. מה זה הדיון הזה? ואם הוא מרגיש שאין לו אפילו צדק, למה הוא צריך ללכת? תזמין את קלמן לתוכנית שלך ודבר איתו. אני אומר דבר אחר, יש פה עובדה שאי אפשר לחלוק עליה. נתניהו היום יש יותר מ-50% מהציבור הישראלי שרואה כל החלטה שלו כהחלטה שלא נובעת משיקולים לאומיים, אלא אישיים. טוב. הדבר, בזמן משבר, הוא לא יכול להביא את המדינה. אתה בעצם אומר... הוא לא יכול. אתה בעצם אומר שאחרי... שלזינגר, תסיים את הסאגה. אתה בעצם אומר שאחרי מסע תקשורתי, שבו פותחים את המהדורות כל יום, על פיסטוקים וגלידות וכל מיני שטויות, בסוף הוא צריך להיכנע. ואומרים לך, הוא צריך ללכת למשפט, שהוא לא צריך להיכנע. ואם יצא זכאי, אני הראשון להגיד, הוא חייב לחזור. אסור שהתקשורת תנצח. טוב, רבותיי, יוצאים להפסקת פרסומות, בכל זאת, יש פרסומות, אחרי הפרסומות נמשיך, תודה, שלום, ביי, אוהב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, אז דיברנו על הקורונה, דיברנו פוליטיקה, היו עוד כמה דברים היום, אז בכיף שלנו להמשיך, בבקשה. בית המשפט סטה היום מעיקרון שמנחה אותו הרבה מאוד זמן, וזה שלרשויות אכיפה, כולל אכיפה של דין משמעתי, יש שיקול דעת אם לנקוט הליך נגד מישהו או לא. כאשר מדובר ברב שמתבטא נגד ערבים, שמתבטא נגד שופטים, מותר לסטות מהעיקרון הזה. מה שהכי מאכזב בפסק הדין, זה מי שכתב אותו, השופט אלכס שטיין, שאמור היה להיות הבטחה של משפט שמרני, של מישהו שיבטא את עולם הערכים שעד עכשיו הושתק מבית המשפט. הוא הכזיב בנושא הזה תוך רמיסת חופש הביטוי של הרב אליהו ושל תלמידיו. זה מאוד מצער ולא חוקי. וואו. אוקיי, אז החליטו שהרב מרדכי אליהו יהיה לו דין משמעתי בעקבות התבטאויות שלו נגד להט"בים, ערבים וכל מיני דברים שהם לא בפוליטיקלי קורקט. וזה נכנס פה למה מותר להגיד ומה אסור להגיד. זה מה שבג"ץ החליט, וכפי ששמענו, גם שופט שמרן כביכול החליט על זה. שלזית, בבקשה. תראה, זה מקרה קלאסי של... איך קוראים לזה אצלכם בטוויטר? What aboutism? כן, בדיוק. שאתה אומר, אם זה היה הפוך, זה נורא קל. וגם במקרה הזה צריך לחשוב מה היה קורה אם זה היה הפוך. לתחושתי, אם זה היה הפוך, אין לי כוח עכשיו להתחיל לזה. אז היום מדברים על זה שחופש הביטוי הוא ערך עליון, תשימו לב, הרי מרשים להפיץ פה נגיף, להילחם במחלה בשביל חופש הביטוי, זה כזה ערך עליון, דרמטי, חשוב שמותר להדביק את כל העולם בחסות זה. אני מרגיש שאם זה היה בצד השני, הייתה פה יותר מלחמה על חופש הביטוי של רב. מה גם שהרבה פעמים, היה לי פעם רעיון עם הרב אמר, והוא אמר, הוא דיבר על הלהט"ב, והוא אמר שם מילים מאוד קשות, ואז אמרתי לו, אבל הרב, אתה יודע שזה מילים, הוא אומר לי, מה אתה רוצה? דברים שאני מאוד מאמין שעשו, מה, מחר יגידו שזה מאוד לא מוסרי לאכול כשר, אז אני לא יוכל להגיד שאסור לאכול כשר? זה המציאות שלו. אגב, אני רק מתקן, אמרתי בטעות הרב מרדכי אליהו, כמובן שזה בנו הרב שמואל אליהו. זו התפיסה שלו. אם אנחנו פנאטים בחופש הביטוי, אז אנחנו פנאטים, ואם לא, אז לא. אני חושב, מבחן פה, אגב, חופש הביטוי יכול להגיד מה שהוא רוצה אילו היה אדם פרטי, מכיוון שמדובר עם, להבנתי, בפקיד, למעשה ממשלתי, אנחנו שוכחים את זה. רב עיר, הוא פקיד ממשלתי, ולכן יש הבדל, כן, יש הבדל שפקיד בכיר ומקבל שכר מכולנו, מכל משלמי המיסים וכל זה. כן, יש לו דינים משמעתיים, שים לב, לא תבעו אותו פלילית, אלא דין משמעתי. כפקיד בכיר, כן, הרבנים, רבני היישובים בישראל, הם פקידים בכירים. רגע, אני רוצה רק להגיד משהו עכשיו על רב, שאני ממש חלוק עליו, מאוד מאוד, הרב אליעזר מלמד, קראתי במאה ברכה, יכולים לדמיין לכם שאני לא קרוב אליו בשום דרך, קראתי היום שלו עם אמילי אמברוסי, במקור, בישראל היום, סליחה. לא נורא. סליחה, כבוד לישראל היום ולכתביו הנהדרים. יש לך סקופ, תמר זנדברג קורא בבית ישראל. ואני קורא, מה זה קשור? יש לך שהם אנשים הכי פתוחים לדעות שונות שאתה תתקן, והרבה מאוד ימנים אחרים. אני גם רוצה להגיד שאגב, במקור ראשון, פרסם מאמר שלי בזכות אמירת סליחה קולקטיבית לציבור הערבי בישראל, עכשיו בראש השנה. אבל אני חוזר רגע לרעיון בישראל היום. דיבר שם גם על נושא הלהט"ב, כלומר, גם מבחינה הלכתית, לא מדובר פה באיזה אדם, לא יודע, רב ליברלי או משהו כזה, אפשר לקבל את זה, זו עצה. אבל מבחינת הדין המשמעתי, במקום, בגלל שהוא פקיד, לא בגלל שהוא רב.
אני חושבת שני דברים. דבר ראשון, אני ממש ממש הייתי מעוניינת לדעת מה הקאדים של המוסלמים, אם יש אנשים שמצטטים אותם ומקליטים אותם ובודקים אותם, והם גם פקידים, אני לא בטוחה שהם עומדים לדין משמעתי בשום צורה ושאף אחד לא. אני הראשון שאגיד את זה. זה הדבר הראשון. הדבר השני, אני חושבת שרבנים צריכים לבחור את המלחמות שלהם. בחיית זום זום, תעזבו את הסיפור על הטאבי, די. חלס לטפל בזה, להתעסק בזה. יש מלא מלא, יש המון נושאים להתעסק בהם, נושאים חברתיים, יוצאים תיקלים רשנייה. את יודעת על מה עצרו אותו? לא, רגע, שנייה. זה לא רק הרב שמואל אליהו, זה כל העילוני שבת, שבוע אחרי שבוע, ראיונות על הנושא להטאבי, על ביסקסואלים, לא ביסקסואלים. די, חלס, לא מעניין, לא צריך להתעסק בזה. זהו, תבחרו את המלחמות שלכם, יש מלחמות הרבה, הרבה יותר חשובות. הרב שמואל אליהו, מה שיצא קצפו של בית המשפט, על משפט שהוא אמר, בא לבריכה שכם להורגו. בית המשפט העליון, עד כמה שאנחנו זוכרים, לפני חודש פלוס מינוס, פסק שאסור להרוס את הבית של עמית בן יגאל. זאת אומרת, הגענו לסיטואציה שבית המשפט העליון באמת קובע מה לדבר פה, הוא קובע את מדיניות הממשלה, וגם עכשיו הוא רוצה לסתום את הפה לרב שמואל. יכול להיות שהאמרות שלו נכונות או לא נכונות, זה כבר עניין אחר. אבל שבית המשפט יבוא ויתערב בתורה, עם כל הכבוד, מחר, כמו ששלזינגר אמר, יקבעו מה נאכל, מה נשתה, ואולי נעשה, בית המשפט יקבע אם אנחנו יכולים לעשות ברית מילה או לא. מי צייץ? אוקיי, גדי טאוב צייץ, מחר בעודכם יושבים בסגר לבטח, עומד לעלות להצבעה מה שקרוי החוק למניעת אלימות כלכלית. חברת הכנסת קרן ברק מהליכוד יזמה, עזבו את השם, מה שהחוק אומר הוא שכל יחסים בתוך המשפחה יהיו עכשיו עילה להתערבות של בתי המשפט, גם בלי גירושין, מה שנקרא מלאכתם של פרוגרסיבים נעשית בידי ליכודניקים. צריך טיפה לפרש, מדובר בעצם על תבניות משפחתיות שבהן הבעל לצורך העניין שולט בהוצאות של אשתו, אוקיי? בסכומים שהיא יכולה להוציא נגיד מהכרטיס אשראי, או בצ'קים שלה וכדומה, אלא לי תתחיל לי את. מה אני אתחיל? אני חושב, כאילו, אני לא, ברוך השם, לא חובה את האלימות הכלכלית הזאת. אני מאוד מאוד מתקווה שאף אחד מהאנשים שאני אוהבת, מהאנשים שאני אוהבת, חובה את הדבר הזה. אני לא חושבת שחוק יעזור, ממש לא חושבת שחוק יעזור בנושא הזה, אבל אני רק אומרת שאלימות כלכלית היא קיימת. יש עכשיו, לפני כמה שנים אנחנו היינו מדברים רק על אלימות פיזית, עכשיו עברנו גם לאלימות מילולית. אלימות כלכלית קיימת, יש נשים שחובות את הדבר הזה יום-יום, הם נמצאות בתוך כלוב, בתוך הבית שלהם, לא יכולות לעשות שום דבר, מרגישות, הן לא חופשיות להוציא את הכסף שהן רוצות להוציא, גם אם הן מפרנסות בעצמם. החוק הזה, אני צריכה לקרוא אותו ולהבין אותו, אבל לדעתי זאת לא הדרך. לא, אני מסכים, ללי, אני חושב שוב, יש הרבה פעמים אנחנו ישר קופצים בכל זה, אני חושב שאנחנו מתעלמים שנעשה פה בשנים האחרונות תיקון, וכן, תיקון הוא קשה, וגם לפעמים הוא הולך לקיצוניות, כי אתה חייב, על מנת להגיע לשנות את נקודת האיזון. כן, יש הרבה מאוד נשים במדינת ישראל, כמו בעולם כולו, שהן מצויות למעשה בשליטה מוחלטת כלכלית של הבעלים שלהן, וכן, הבעלים הרבה פעמים משתמשים בזה לבצר את הכוח שלהם, וכן, צריך שיהיו... שאלה אם החוק צריך פה חוק בעניין. אני מעריך שחוקים זה דבר עם חוק. אם יש בעיה, אפשר לפתור אותה בחוק, כן? אז בדיוק ממשיך למה שאמרנו קודם. בית משפט כנראה מנסה, במקרה הזה... בית משפט, מחוקק את זה לליכוד. זה המחוקק שמסמיך את בית המשפט לבוא ולהתערב בדבר הזה. יש גבול, עוד פעם. זה מדינה דמוקרטית. אני מסכים נוראי כמו כל אלימות, אבל הדבר הזה שצריך להסמיך חוק בשביל... אז מה תעשה? לא יודע, עוד פעם, לא יודע, אבל כנראה שחוק בדבר הזה זה לא הפתרון הנכון. יש מספיק דרכים שרשויות הרווחה וכל מיני דברים כאלה יכולות... איך אתה תאכוף את החוק הזה, אורי? ברגע שיש לך עילה, אז אפשר לקבוע, כן? כן, אבל נראה לך שהאישה הזאת שנמצאת... הבית משפט יסבור את הכרטיס אשראי לגבר. יכול להיות. אגב, זה גם הפוך, זאת אומרת, גם צריך לבדוק את זה. אני לא קראתי את החוק. אם יש אנשים שהם אלימות כלכלית... שקרן לא כתבה משהו שהוא מופרך לחלוטין. אוקיי, שלזינגר, אתה רוצה להוסיף כסף למדורה? לא מכיר שום דבר בנושא הזה. תן לי את הגלץ, תעבור. גלץ תכף נגיד. גלץ כיף גדול. תמתין בסבלנות בבקשה. אייטם הבא, בבקשה. There will come a day that we will see far more radical extremists and terrorists coming out of Europe because of lack of decision making, trying to be politically correct, or assuming that they know the Middle East and they know Islam and they know the others far better than we do.
טוב, זה מ-2017, זה טיפה ישן, אבל בגלל עכשיו הסכם השלום עם האמירויות, אז שר החוץ שלהם מתבטא בעניין הפוליטיקלי קורקט. זה גם מתכתב עם כל תפיסת העולם של הדמוקרטים ואובמה בזמנו, שחשב שהוא בא ומייצר פה דמוקרטיה במזרח התיכון. בסך הכל הוא גרם לרצח של מיליון ערבים, אבל מי סופר? הוא גרם לרצח של מיליון ערבים. כן, הרבנים... האביב הערבי היה בעקבות אותו נאום שהוא דיבר על זה שהוא רוצה לעשות פה דמוקרטיה, שהוא יחנך את הערבים לעשות דמוקרטיה. ההתנסות הזאת של הפרוגרסיבים הורגת אותי, וכמו שהרבנית מרגול אומרת, פה זה לא אירופה, וטוב שכך, אנחנו פה במזרח התיכון, ותלמדו את החוקים של המזרח התיכון, ותכבדו אותם, ותכבדו אותנו, יוצא צפון אפריקה ויוצא ארצות המזרח, אנחנו מכירים, אנחנו יודעים מה נכון פה. והערבים, הוא מדבר על הערבים. והערבים כמובן, אני מדברת גם על כל מיני אנשים מהשמאל הפרוגרסיבי שמזלזלים. רק שהדתיים והמסורתיים מבינים את הערבים יותר טוב ממה שהאנשים בתל אביב, במגדלים, חושבים שהם לגמרי, לגמרי. כי ללי גרה שכנה שלהם, גרה לידם. החברים בשמאל, לא רק זה, כל המהות, כל המהות שאתה בן אדם מאמין, שאתה בן אדם מסורתי, שאתה מכבד את המסורת, שהמסורת היא חלק היא הזהות הקולקטיבית פה במזרח התיכון. כן, בבקשה, אדוני. אני מסכים איתך, ואני לא חושב שאי פעם ברק אובמה, אגב, אמר משהו אחר. אני חושב ששאיפה לדמוקרטיה ולזכויות אדם ולחופש היא לא פוסחת על העמים. לא, הוא רק הפיל את מובארק כשהאחים המוסלמים עשו נגדו הפיכה, והוא אמר, אני בעד הרצון של העם. האחים המוסלמים לא עשו את ההפיכה. מי שעשה את ההפיכה זה העם המצרי. לצערי הרב, מי שהיה מאורגן והשתלט על הדבר הזה זה האחים המוסלמים, וכן, בין השאר, בגלל שמסורת ודת זה דבר חזק, ולאו דווקא משטר צבאי. יש בזה גם כן דברים שהם לא כל כך טובים. ואני מציע, קודם כל לנו, כמדינת ישראל, למרות שאנחנו במרחב ובמזרח התיכון וכל זה, אני מאוד בעד להיפתח אליו, כי מה יגידו לי עוד מעט? טוב, אנחנו יהודים, אנחנו לא כל כך צריכים דמוקרטיה. דמוקרטיה זה דבר מצוין לכל אדם באשר הוא אדם. וכשללי היא שכנה, סליחה ללי, אבל שכנה של פלסטיני, כמו שהוא אומר, זה לא אומר שאת במעמד עליון עליו, וזה בעייתי. לא, זה לא מה שאמרתי. כן, לא, תחתום כל אחד. אני לא מה שאמרתי. ואני אומר את הדבר הבא, אני בהחלט חושב שהמזרח התיכון צריך להתייחס אליו ולכבד את התרבות המזרח התיכונית, כבוד לאמונה. אני עצמי אדם מאמין. אגב, ברק אובמה אדם מאמין, הולך לכנסייה כל יום ראשון. אני מציע, אני כן אומר לחברים שלי מהשמאל, צריך לכבד אמונה. אני גם אומר לכם, לצופים שלנו, לכבד גם אי אמונה. זה גם בסדר. מבינים אבל את הנקודה הזאת של האמונה, של החיבור לאדמה, של המשמעות של האדמה עם האמונה. הם מבינים את זה? או שהם חיים בלנלנד בכל מיני הסכמים באוסלו, שמתפוצצים אחרי זה באוטובוסים? יש לך הסכמים בוושינגטון, מה זה חשוב? אני חושב, כשיש פה סגר, אני חושב... ואני רואה שהאמירתים מעלים בטוויטר תמונות שהם רוצים שנבוא לשם, ושהם רוצים לבוא ושרים התקווה. האמירתים זה מדינה מאוד מיוחדת, מאוד קטנה, עם מעט מאוד אזרחים שמאוד עשירים. זה לא אותו דבר. זה לא כמו מצרים או כמו סוריה או כמו לבנון. שלזינגר? יש לי מלא דברים להגיד הפוליטיקלי קורקט. אני לא יודע, לא בטוח שנספיק, אבל אני אגיד לכם, אני מצד אחד מאוד שונא אותו, ומצד שני מאוד מאוד אוהב אותו. זאת אומרת, הוא כן עשה דברים מופלאים. על מי אתה מדבר? על הפוליטיקלי קורקט בכלל. אוקיי. אני אומר, אני לוקח את זה לרמה יותר גבוהה למציאות שלנו. אוקיי. למשל, בכל סוגיית היחס לנשים במדינת ישראל, החפצה, פרסומות. היום אתה לא תעמיד כבר פרסומות באיילון של זה בלי שאתה תחטוף. וואלה, טוב. אפרופו מהמקום הזה של דת המדינה. באמת, לא תעמיד פרסומות כאלה. אתה תחטוף על זה. אתה תחטוף בגד שלא אימד את הפרסומות. אתה תחטוף על זה, וזה בסדר. גם היום ידברו על תימנים, על עיראקים, ספרדים, מזרחים, בזה, אתה תחטוף על זה, וזה בסדר. מי יחטוף על זה? מה קרה? חיקלי נעלה איזשהו ציוץ. מי יחטוף על זה? על ברק כהן, הוא אמר לו תימנים משהו, והוא חטף על זה. כי זה היה ריקלי. היום בארץ. טוב מאוד שזה עשה. מצד שני, זה גורם לכל כך הרבה נודניקיות, באמת. כי לפעמים גם יש דרך כלל. אני חושב שאתה טועה בנקודה, הבעיה היא ההסתרה של האמת, הבעיה היא שאתה לא נוגע בנקודה של האמת. זה הבעיה עם הפוליטיקלי קורקט. שאתה אומר את הכל בעקיפין. אם ינון מגל יעלה בטוויטר איזשהו ציוץ, אז יתחילו לדגדג בכל מילה וזה, ואם מישהו ימצא, אז כאילו יאבדו את התמוש. ואם מערכת הארץ. בסוף זה יתאזן. בסוף זה יתאזן. תודה לכם, רבותיי. מי צייץ? וגבירתי, ברק רבי צייץ, שרי הליכוד דוחד הרגב והקוניס בישיבת הממשלה, יש לקצץ בשכר גם לבחירי הרשות השופטת ולא רק לשרים ולח"כים. אני מבין ששר האוצר הביא הצעה לקצץ 10% משכר הבכירים, והשרים אומרים גם לשופטים. ביביסט. תגובות מהיציע בבקשה, רבותיי. יאללה, תפרגנו לברק רבי. כאילו למה לא? אנחנו בעד. מי בעד לקצץ גם לשופטים?
ירים את ידו. והרבנים? והרבנים? לכולם. לא, לקצץ. כל מי שלא, לא, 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 לא. מי שמקבל שכר, מי שמקבל יותר מפעמיים שכר ממוצע במשק. אלווה, בסדר? סבא? יפה. יאללה, אז הרבנים תתקחם. אני בבית, אז אני אראה שזה. אני מגוע בדבר, כן. שמישהו יגיש עתירה נגד הדבר הזה. להיות תרלול פי. זאת אומרת, כי היום הכל שפיט. אבל אינון אומר שהוא לא אוהב את הפופוליזם על שכר ח"כים, נכון? נגיד את האמת. נכון. אתה צודק. לא, אבל אני אומר שבמצב של הקורונה, שבו כולם מקבצים, אז מי שמקבל משכורת מאוד גבוהה בשירות הציבורי, שיתקבץ. בואו, ח"כים ושרים מקבלים כלום כסף לעומת העבודה שהם עושים. מקבלים 18 נטו, שזה בדיחה. בחוץ, אנשים יכולות כאלה שסופגים את מה שהם סופגים, מבחינת שיימינג, מבחינת הציבור שעולה עליהם, מבחינת התקשורת. עבודה מטורפת. עבודה משוגעת, שרים וח"כים מקבלים באמת, זה פינה, זה בושה לנו שהנציגים שלנו מקבלים דבר כזה. מצד שני, שופטים, אם כל המגזר הציבורי נושא בנטל, ואם השרים מקצצים את זה, גם עובדים קשים מאוד, ויכלו להרוויח הרבה יותר. בסדר, אבל אם מקצצים לשרים ולח"כים, מצוין, אפשר גם לקצץ ל... הרב רפי פרץ, אם אני לא טוען, צייץ היום על זה שמי שמרוויח מעל 40 אלף שקלים, הוא יבוא ויהיה חלק מהדבר הזה, אבל אני אומר, יש... שומן כל כך גדול בתוך המגזר הציבורי שצריך לקצץ בו, יש כל כך הרבה אנשים בנמלים ובכל המקומות האלה שמרוויחים 80 ו-90 ו-100 אלף שקל, וגם רופאים, לא נעים לבוא ולהגיד, כולם צריכים לבוא וצריך שוויון בנטל לכולם. נכון, וטוב שאתה אומר את זה, ואני חושב שכולם מסכימים על זה, אבל צריך לזכור שרוב המגזר הציבורי, המשכורות שלו לא גבוהות. וזה אסור לגעת. נכון, אז תגדיר סכום מסוים, רמה מסוימת, שממנה אתה תקצץ לכולם. סבבה. טוב, פרסומות וחוזרים. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10. מישהו צייץ לי שמה, לא דיברנו בכלל על טופז לוק? והשני, שלזינגר, אתה רוצה להגיד על זה משהו? לא עופר גולן, העוזר השני. היועץ המדיני. יש עוד איזה עוזר. עזר. היועץ המדיני ש... בסדר, טופז הערב התנצל. אני אהבתי את זה שביבי נתן לו גיבוי. ביבי יוצא גבר, אני אוהב את זה. הוא גם לא כך נתן לו גיבוי. אתה לא מבין, אתה דבר את כל הזמן על חוסר אחריות וחוסר אמון וכל זה. הוא הולך לשם להפגנה, גב שאתה זה... שהוא בבידוד, יכול להיות שהוא חולה קורונה, היו שם חולה קורונה. הוא אמר שהוא שלם את הכנס. הוא אמר שהוא שלם את הכנס. יפה. ובין שהוא נתן לו גיבוי. כן, המפגינים. אני אוהב את זה, זה לא כמו אצלכם. זה בדיוק מה שקלמן אמר. זה לא כמו התרבות שלכם. התרבות שלכם לא נותנים גיבוי ותוקעים סכינים בגב. זה התרבות שלכם. מה זה התרבות שלכם ושלנו? הקורונה היא של מישהו? זה בדיוק הבנייה שהוא לא אמר שהוא בסדר, הוא אמר שצריכה להיות אכיפה לא סלקטיבית. זה מה שהוא אמר. 150 דוחות על מסכות בהפגנות, סליחה. זה איזשהו מחפה. גם בקבי תל אביב, היא נותנה גיבוי לשני הכדורגלנים שלה, ובסוף זה נגמר ללא אשמה. אבל העיקר אותם זרקו. הוא אשם. זו התרבות. במשבר הכי גדול, משבר האמון הכי גדול, כשיש עכשיו קורונה, וכל הזמן, נתניהו עצמו, והסביבה שלו, לא הולכים עם הנחיות. אבל למה אתה צועק? בגלל שהדבר הזה הוא בליבי. יפה מאוד. גיל כוח גדול. בוא נמשיך בבקשה, תודה רבה. סקופ ענק, איך אתה מדלג עליו? בבקשה, תמשיכו. לגלי צהל מתקבלים רק תל אביבים אשכנזים. וגם רק אם יש להם פרוטקציות. בואו ננפץ רגע כמה סטיגמות. גלי צהל כבר לא תחנה סגורה לאליטה בלבד. אם אתם רוצים כרטיס כניסה לעולם התקשורת, לעבור את השירות הכי חווייתי שאפשר, להשפיע וכן, גם להתפרסם, אם אתם מוכנים לעבוד עם הרבה מוטיבציה, אנחנו נעזור לכם להגיע לתחנת הרדיו הכי מוכרת בישראל ולבית הספר לתקשורת הכי טוב במדינה. פעם זה לא שלנו. גאונים, איך לא חשבו על זה קודם? לגמרי. קורס הכנה לגלת זה בטיטו וספילקין, אם אני מבין נכון. אני ראיתי את גיא חזק, חברי הטוב גם שם. סליחה, חבל שכשהבנכם מדבר אתה מתפרץ לתוך דבריו. אין לו להיות הכל מס. לא, לא עושה ועוד ימני, אתה מתפרץ לדברים של ימני. חבל, איפה אתה חושב שאתה נמצא? אז הם עושים עכשיו קורס הכנה לגלת, יצאו עליהם בטוויטר, הרגו אותם, אל תשאלו מה עשו להם. אני רק שואל, כאילו, אם לסיירות מותר לעשות קורס הכנה, אז מה הבעיה עם גלת? נכון. קונצנזוס, זהו, יש קונצנזוס על הדבר הזה, יש רק סעיף אחד קטן שאפשר כן להתווכח. זה זול אבל, 850 שקל, לא? זילה זול. נכון. אבל זה בסדר, אנחנו מסכימים לזכותם להתפרנס שעשו מה שרוצים, יש באמת תחנה לסיירת מטכ"ל. למה התחנה הזאת עדיין פועלת? בשירות המדינה. למה? למה לא מפריטים אותה? איך יכול להיות, אנחנו... שבוע שעבר הלכו חבורה של חיילים מול בלפור, וצעקו ביבי תותח, משהו כזה, ואז אמרו, פוליטיקה, עניינים. נכון. זה. כל יום, בתחנה צבאית,
יש דיונים פוליטיים. כל יום רדי ברקאי נותן בראש. עכשיו יש ימנים בגלת, אז הוא רוצה לזכור אותה. בדיוק, זה בדיוק העניין. יופי, כל הכבוד שלי זינגר. שער החרפה. אני רוצה להגיד שפו לגלת, שבזמן האחרון יש לנו שם את אלקבץ, ויש את אמיר ריבגי, ויש את ברדוגו, ויש כל מיני שמות שלא הזכר, לא התרגלנו לשמוע. למה צבאית תפריטו את התחנה הזאת? לא נכון. עכשיו אתה מבין. כי עכשיו בזמן האחרון סוף סוף יש פה איזה איזון. אני אומרת, בוא נשמור על האיזון הזה, תשמרו על זה כרגע, לא לסגור את זה. זה ההזדמנות של גלץ למובטלים. אם אתה תפריט את זה, רגע, שנייה, אם אתה תפריט את זה, אין סיכוי לצעירי הפריפריה להגיע לשם. אגב, רן בוקר צייץ שיש חבר'ה שמוכנים לעשות את זה בחינם. נו, אוסטגר את המייסה, כן. אולי על זה אמרתי גל חזק. א', זה די מדהים לראות את הקמפיין הזה שנוצר מכלום. אני דיברתי עם אליאב בטיטו בדיוק בדרך לפה, אמר לי שהם באובר בוקינג מבחינת ההרשמה, וכן, זו מדינה חופשית. הם סיימו, השתחררו שבוע שעבר, הם שיחקו אותה בענק. זאת אומרת, אנחנו יכולים... יש משהו מתנשא. לא, זה לא אנשים מתנשא. יש משהו מתנשא בסיפור הזה. זה מה שהרגיז לדעתי, לא? לא, לא, שנייה. למה מתנשא? וואלה, אתם שני חיילים, השתחררתם אתמול. שנייה, אתה כעיתונאי... חשפת כמה סיפורים, עשית כמה דברים, אתה רוצה להעביר את הידע שלך. נכון, הם השתחררו עכשיו, להגיד לך משהו, למה שאותם גלצניקים ילכו לעבודה מועדפת? יש להם מקצוע, הם זכו למקצוע, הם יודעים את השפה, הם יודעים מה רוצים בגלץ, אני מצדיע להם על הדבר הזה, והצביעות הכי גדולה זה של אותם כתבים, בוגרי גלץ שפתאום עכשיו החליטו שהם לא, מבחינתם זה לא בסדר ולא צריך להיות שם. אני כאילו מבין את התרומת בטוויטר, כי אתם לפני יומיים השתחררתם. לא, אתם פריאו, מה משתחררתם? תן לי. אנשים משועממים, קיץ, חום. גם עמית סגל. הילדים, מתי אתם משתחררים? הילדים בבית, מה יעשו? לא יכנסו במישהו, לא יעשו לינץ' למישהו, לא יערכו מישהו. תעשו קורס ישראל היום. זה שאנחנו מדברים על זה כאן רק מוכיח כמה הם כנראה היו כתבים טובים וכמה הם הצליחו. זה הכל. To mark Rosh Hashanah without the close embrace of family will make this a difficult end to what has been a very difficult year. But here in the UK and around the world, Jewish communities have never been ones to take adversity lying down. So I was not in the least surprised to see you responding to the challenges of coronavirus with typical vim and vigor and ingenuity. טוב, ראש ממשלת בריטניה עשה ברכה לראש השנה, והוא דיבר על היהודים שלראשונה הפסיקו את התפילות בבתי הכנסת אחרי אלפי שנים, מאז שיש בתי כנסת, מאז חורבן הבית, וכולל הוא מזכיר שם את הימים של הבליץ וההתקפות הנאציות שלא הפסיקו את התפילות בבתי הכנסת, ובסך הכל איזו גישה אמפתית ליהודים, חיבר, אמר שנה טובה, בינינו יפה מאוד, לא להעלי. כן, יפה מאוד, אני רק, את האומת שלי, והיא לא בטוויטר, היא שלא הראו את מה שמקרו אמר. אתם יודעים למה? הוא לא אמר כלום. זה בדיוק העניין. כי שם בצרפת אתה לא תדבר על חגים דתיים, כי זה יש... כי המדינה היא חילונית, ואתה לא תדבר על תפילות בבתי כנסת, ועוד יותר גרוע, יש עוד מעט את ה... יש עכשיו את המשפט של הרוצחים של שרלי אבדו, אתה יודע מתי, באיזה יום הם הזמינו את העדים של הזה? ביום כיפור. ואז הם לא יכולים להופיע. כל המשפחות של הנרצחים שרוצים להגיע ולהעיד, אנשים שהיו, הם קבעו את הדיון. הנרצחים היו יהודים? לא בשל יבדו, סליחה, בהיפר קשר. אוקיי. בהיפר קשר, הזמינו את העדים. באמת? והם הזמינו אותם ביום כיפור. טוב, אני אפשר לשנות תאריכים. אי אפשר לשנות תאריכים. די. כן, זה התאריך שנקבע. תורף. אז בקיצור, צרפת. למה יהודים צרפתים עדיין שם אז? למה? אל תשאל אותי, אני באתי. לעלי עלתה לבד, בגיל 15 לארץ, ציונית אמיתית. כן, ואנחנו מעריצים אותה. הרבנית החשובה. מעריצים. ג'ונסון, בעיניך סוף סוף מישהו מכבד את הבתי כנסת, זה יפה. אני ראיתי אגב, אם כבר מציינים מנהיגים אחרים, ראיתי באינסטגרם שהנשיא לשעבר אובמה גם בירך, כמו שהוא עושה כל שנה. מה? לא, לא, אז כל פעם אומרים שהוא הדליק חנוכיה, כן, עם הרפורמים וכל זה, כן, בבקשה. הוא נתן ברכה לראש השנה, אני מניח שגם כן טראמפ, אבל לא שמעתי את זה. כן, כן. טראמפ הבת שלו יהודייה, טראמפ עוזר לישראל, טראמפ הביא את השגרירות לירושלים, הכיר ברמת הגולן, חיסל את קאסם סולימני. אז הוא כאילו לא... מה הוא? הוא פתוח. הוא הכריז כירושלים בירת העם היהודי. מחליט אורחים, לנאו-נאצים. הביא את השלום עם האמירויות ועם בחריין.
אוהב גפילטה פיש. באמת, באמת. אתם לא יודעים את זה על טראמפ, בסעודת ראש השנה שעברה הוא אכל גפילטה פיש. וואו, כמה סקופים אתה חושף פה עכשיו. והיה עונה שאני לא זוכר. אוקיי. איך אפשר לא? אודי, אתה רוצה להוסיף לסם למדורה? טוב, האמת שאנגליה, זו משפחה שלי משם, אז אני יכול להגיד לך שיש לי שם דודה בת 100, שאנחנו לצערנו לא יכולנו לבוא לבקר אותה, גם בגלל אותה הנחיות כאן ש... ג'ונסון מדבר עליהם. המצב באנגליה לא טוב. זאת אומרת, אתה יכול ללכת היום ברחובות, אתה יודע את זה שיש הסגר, אין שם כל כך סגר, אבל הנגיף שם עדיין משתולל. והסיטואציה... לא, דובר על זה שיכול להיות שיחזירו שם את הסגר. כן, כן, כן. אגב, כל אירופה. כל מי שפתח, בוא נגיד, כל מי שפתח, הסגר יחזור. אבל פה מה שביבי אשם, יפה, תודה. אוהב, דקל. כן, בבקשה. אני אומר, כל אירופה היא מלאה בנגיף, לצערנו הרב. ועוד פעם, זה שהיהודים, הקהילות היהודיות באנגליה החליטו בצורה כזו או אחרת שלא לקיים את התפילות, עוד פעם, אני מניח שלא עשו מנייני מרפסות בצורה כזו או אחרת, אלא כל אחד יתפלל בביתו, אבל זה אומר הרבה על הקשר, על הקשר בין היהודים באנגליה לממשלה ובכלל. אוקיי, תודה. יוצאים לי הפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף 10, ואחרי זה היה לתקתק, תהיו איתנו, אוהב. יש תקתק. קונטרול, יאללה תקתק? יאללה תקתק. אז חזרנו לזום וחזרנו לעבודה מהבית וחזרנו לעידן המחשבים, ואני תוהה עד כמה הדבר הזה יגדיל את הפערים החברתיים בינינו בתוך החברה בישראל. כי יש אנשים שאין להם מחשב, יש אנשים שאין להם תשתית של אינטרנט, וזה רק יגדל ויגדל ויהפוך לעוד יותר חמור ממה שזה עכשיו. אז צריך למצוא פתרון. מחשבים לכל ילד, זה הזמן. אני קורא לחבריי בתקשורת להתעשת, להתאפס על עצמם ולהפסיק להיות קטנוניים ולחפש את כל מיני הדברים הבאמת שוליים של המלחמה הזאת, של המלחמה במגפה הזאת, כל הפרצות בהנחיות. יש משהו אחד מאוד מאוד חשוב, תראו קצת יותר תמונות וסיפורים של נפטרים, זה יזעזע את האנשים, זה יכול לעזור הרבה יותר מעוד איזושהי עקיצה לא חכמה בטוויטר נגד שר הבריאות. זה הזמן להגיד מילה טובה ל-150,000 עובדי ההוראה ש... ממשיכים ללמד את כולנו, את הילדים של כולנו גם בתקופה הזו, דרך הזומים, דרך, היה בהתחלה דרך הקפסולות, עכשיו דרך הזומים, וגם לילדים שלנו שכמובן שמנסים איכשהו לשמור על שגרת הלימודים בתקופה הזו, שפו גדול לעובדי ההוראה, נקווה שבעזרת השם יחזרו בקרוב כולם לבתי הספר. אחיי החרדים, ואני אומר את זה באמת, אחיי החרדים, אני יודע שאתם זועמים, אני יודע שאתם מרגישים שמקדים בכם את האכיפה, אבל... באמת, תמלאו אחרי הנחיות הקורונה, גם ביום כיפור, בראש השנה זה לא הלך. כי אתם, התוצאה של הדבר הזה, של אי-ציות, יהיה, להנחיות, לא לאנשים, יהיה גם תחלואה, גם מוות, ובסופו של דבר, גם פירוט בחברה הישראלית. תם הטקס רבותיי, תודה שהייתם איתנו, תודה לאודי טנא, תודה לללי דרעי, לשלזינגר יהודה, ולזקי אורי, ומזל טוב לחגי שלנו, העורך, חגי סימן טוב, שנולד לו בן בשעה טובה, אוהבים אותך חגי, אוהבים אתכם שם בבית, כל טוב, המשך ערב מהנה, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 21:00 בערב, בועז גולן, חייב לך דקה וחצי, בועז, אתה בהבימה?